שלום לכם, אני מאוד שמחה להיות כאן איתכם היום. אני כידוע לכם אורית שיבר, ואני מנחה מנהלים איך לגייס, להניע ולשמר בארגון עובדים לאורך זמן, עם דגש על עובדים מדור ה-Y, בני 33 ומטה. אני אענה היום על שאלות שלכם, על ניהול דור ה-Y, אני אשמח לשמוע פידבק על איכות השמע. מי ששומע טוב שירים יד, אתם יכולים ללחוץ על האייקון סמל של יד כדי להצביע. היד נמצאת בפאנל שליטה בצד הימני של המסך שלכם. אז אני רואה כרגע את ההצבעות. נפלא, מצוין. אני רואה ששומעים טוב. מעולה. אז אנחנו מיד מתחילים. אני רואה רק שמצטרפים עוד אנשים. אז ממש עוד שניונת. ונתחיל בוובינר שלנו. אוקיי, אנחנו מתחילים, אז בוקר טוב שוב. היום אנחנו בוובינר על ניהול דור ה-Y. אני אענה היום לשאלות שלכם על ניהול דור ה-Y. אז כולכם כאן מכירים אותי ברמה כזו או אחרת, למי שמכיר פחות טוב. אני אספר שהרומן שלי עם דור ה-Y התחיל לפני קרוב ל4 שנים, כשמנהלים שיעצתי להם השמיעו בפניי תלונות על העובדים הצעירים שהם עובדים איתם, תלונות כמו הם מפונקים, הם חושבים שהכל מגיע להם, הם לא רציניים, הם מרשים לעצמם הרבה יותר ממה שאני הרשיתי לעצמי כשהייתי עובד צעיר, ואפילו אמירות כמו הם חצופים. והיה בלבול מסוים איך לנהוג איתם, עם העובדים. לא היה ברור בשלב ראשון למה לייחס את הבעיות שצצו, בעיות כמו מוטיבציה נמוכה, חוסר מחויבות, חוסר נאמנות, ואת התביעות של העובדים כלפי המנהלים. והשאלה שהטרידה אותי אז הייתה, האם הסיבה לבעיות היא היעדר ידע בניהול של עובדים אצל מנהל כזה או אחר, או אולי יש הסבר אחר לבעיות שצצו. כתוצאה מהשיחות שקיימתי עם עובדים בני 20 פלוס, נוכחתי בפער העצום שיש בין הציפיות וההתנהלות בעבודה של העובדים הצעירים לבין אלה של המבוגרים מהם. אני מזכירה לכם שאני מדברת על סיטואציה שהייתה לפני כ4 שנים באחד הארגונים שבהם עבדתי. למשל, חלק מהעובדים שהם לא הבינו מה ההתעקשות הזאת שהם יבואו לעבודה בשעות שגרתיות כל יום. היום, כשאפשר לעשות כמעט הכל מרחוק, הם מצפים שיאפשרו להם לעבוד מכל מקום שיבחרו ובזמן שמתאים להם. דוגמה אחרת היא אם בעבר עובדים היו רגילים לטפס שלב אחר שלב באיזשהו סולם קידום שהיה קיים בחברה, והקידום היה מאוד הדרגתי ולקח זמן, פתאום צץ דור שהם דור האינסטנט, הכל כולל הקידום, לפי הציפייה שלהם, צריך לעשות מהר, מבלי לחכות שנים שמשרה כזו או אחרת תתפנה, ומבחינתם גם לא מעניינת צורת הקידום של פעם, שלב אחר שלב באיזשהו מסלול ידוע. הם רוצים להתנסות במגוון דברים, ולכן יכולים להיות הרבה מסלולים אפשריים מבחינתם לקידום. אז מה עושים עם הפערים בציפיות? מה עושים עם הקונפליקטים בתוך צוות עם עובדים מגילאים שונים שמתקשרים אחרת? מה עושים עם המעברים המהירים שלהם בין מקומות עבודה? אתם יודעים, בסקרים שנעשו בארץ, ממוצע העבודה של עובד בין דור Y, שוב אני מדברת על חבר'ה בני 30 ומטה בערך, הוא לכל היותר 2. כשמדברים על חברות שירותים כמו סלולר, חברות אשראי, חברות ביטוח ועוד, זה הרבה פחות. לכן מדובר פה בנזק עצום לארגון בכל פעם שעובד מדלג לו בשמחה לחברה אחרת. ככל שהעמקתי וקראתי יותר מידע על הנושא, פיתחתי מודל לניהול של עובדים צעירים שעובד בהצלחה אצל אותם מנהלים שנחשפו אליו בהרצאות שלי ובפגישות ייעוץ ואימון אישיות. המודל מודגם לאורך הספר שכתבתי על איך לגייס, להניע ולשמר עובדים צעירים. הספר למי שלא מכיר נקרא דור הפייסבוק. אז אני אענה היום לשאלות שנשלחו אליי על ידכם, כולכם כאן היום מנהלים מארגונים שונים, כך שאנחנו רואים שהקשיים בניהול של עובדים צעירים משפיעים על חברות מסוגים שונים. קצת על הרקע שלי, אני עוסקת למעלה מ-15 שנים בייעוץ למנהלים ובפיתוח וקידום קריירה, בתחילה כשכירה בארגון ואחר כך כעצמאית, כבעלים של חברה. עבדתי לאורך שנים כשכירה בתחום של משאבי אנוש ושימשתי כמנהלת משאבי אנוש, עבדתי ב3 סקטורים, שירותים פיננסיים והייטק. בשנים האחרונות אני עוסקת בייעוץ למנהלים ובהנחיית קבוצות של מנהלים ועובדים בפיתוח מיומנויות ניהול. אני יכולה להגיד שכבר קרוב ל4 שנים אני מומחית לגיוס, שימור והנעה של דור ה-Y, או בשמו האחר, דור הפייסבוק.
אז אם אתם שומעים שבצוותים אצלכם בחברה יש קושי בלהביא עובדים לתת את המקסימום ולעבוד שעות ארוכות כדי לעמוד ביעדים, אתם במקום הנכון. אם גם אתם חוששים שהתחום המקצועי שלכם או תחום האחריות שלכם ייפגע ואפילו המוניטין שלכם, כי אתם לא מצליחים להביא את החבר'ה הצעירים האלה לתוצאות טובות יותר בעבודה ואתם עסוקים בעיקר בכיבוי שרפות או בפתרון קונפליקטים, אני חושבת שמה שתקבלו פה היום יעזור לכם. הוובינר הזה הוא עבורכם, בין אם אתם מנהלים של עובדים צעירים ובין אם אתם עוסקים במשאבי אנוש או בפיתוח ארגוני והדרכה. כי עליכם למעשה מוטלת הזכות והאחריות לטפל או לפחות לייעץ איך לפתור בעיות של מוטיבציה וחוסר מחויבות או נאמנות של עובדים, ואיך להפוך את מקום העבודה שלכם למקום שטוב לעבוד בו. מכיוון שאני כבר יודעת מה השאלות שאתם שאלתם, אז אני יכולה לספר לכם שאנחנו נדבר היום על כמה דברים. בין היתר נדבר על איך מביאים למוטיבציה גדולה יותר אצל עובדים, במיוחד הצעירים שביניהם. איך משמרים עובדים כשאפשרויות הקידום מצומצמות יחסית. איך עובדים חכם ולא קשה. כלומר, איך עומדים ביעדים בלי לחץ ובלי להוסיף עוד שעות עבודה. איך מביאים לשיתוף בידע ולשיתוף פעולה בין עובדים מגילאים שונים, מה שנקרא ותיקים מול צעירים. אני אתן לכם אסטרטגיות מעשיות, וחשוב לי לציין שהתשובות שלי כאן הן לא תחליף לייעוץ פרטני או לתהליך של אבחון וליווי אישי. תוכלו ליישם את הידע מהוובינר אצלכם בעבודה, ויחד עם זה הרבה פעמים אנחנו נמצא שוני בין ארגון לארגון, ורק בעבודה אישית אפשר להבין את המקור לבעיה הספציפית ולספק פתרונות ייעודיים לכם. אני אלמד אתכם כאן את המקסימום שאני יכולה בזמן המוגבל שיש לנו ביחד. כמובן שאי אפשר לדחוס ידע שצברתי בכמה שנים לשעה אחת, ויחד עם זה אני אתן לכם את המיטב, ולפני שנסכם אני מבטיחה להראות לכם איך ואיפה אתם יכולים לקבל עוד ולקחת את זה הלאה כמה צעדים קדימה. בבקשה תשמרו את השאלות שלכם עד לסוף הוובינר, כדי שאוכל לשמור על חוט המחשבה ואוכל לספק לכם את המקסימום שהבטחתי. שנתחיל? קדימה. נתחיל עם השאלה הראשונה. השאלה הראשונה היא של מנהל בשם יגאל, ששואל מה לעשות עם בקשה של עובד לעבוד מהבית, או במילים אחרות לא להגיע לעבודה כל יום, ולעשות את העבודה מרחוק. מי מכיר כאן את הדוגמה של חברת וודאפון? תרימו בבקשה יד דרך הפאנל שליטה שלכם. אני רואה שיש פה כמה מהמשתתפים שמכירים את החברה, מצוין. למי שלא מכיר, וודאפון היא אחת מחברות הסלולר הגדולות בעולם. מנכ"ל החברה באנגליה, גיא לורנס, הצהיר חד משמעית, אני לא מאמין במשרדים. הכוונה היא למשרדי קבע של חברה, אליהם מגיעים כל בוקר עובדים ועוזבים בשעות אחר הצהריים או ערב. ולמה זה? ואיך זה קשור לדור ה-Y? לורנס הוביל במשך 3 שנים שינוי ארגוני שמטרתו לשבור כל חוק שלא רלוונטי יותר לדור ה-Y. אז מה הוא עשה? למנהלים בקמפוס של וודאפון, אנגליה, אין משרדים. ל-3,500 העובדים אין שולחן עבודה משלהם ואין עמדת טלפון צמודה. במקום זה, לכל אחד מהם יש סוג של ארונית נקרא לזה, לשים בדברים אישיים, והם לוקחים איתם את הטלפונים הניידים ואת המחשבים הניידים שלהם ומקיימים פגישות בבית הקפה של החברה או בכל מקום אחר. מפתיע, נכון? במיוחד בגלל העובדה שמדובר בחברת שירותים ובהרבה נציגי שירות, אנשי טכנולוגיה, כמובן אנשי כספים ועוד. גם חברת יוניליבר העולמית מתכננת שעד שנה הבאה, עד 2015, 30% מהתפקידים בחברה יהיו מרחוק. כלומר, העובד יחליט מהיכן לעבוד, מה שיצמצם את שטח המשרדים שנדרשים לחברה, יחסוך כסף ויאפשר גידול בכוח אדם מבלי להגדיל את שטחי החברה, ובנוסף יהפוך את החברה לעוד יותר אטרקטיבית לדור ה-Y. אז יגאל, קודם כל, מה שחשוב להבין הוא האם לחברה שלכם יש מדיניות לגבי הסדרי עבודה מרחוק. בין אם יש לכם או לא, חד משמעית הסדרים מהסוג הזה הם חלק מהדרכים לייצר מחויבות אצל העובדים הצעירים שמעריכים כל כך גמישות בעבודה. שימו לב שהשאלה של העובד של יגאל קשורה רק לעצם ההגעה פיזית למשרדי החברה, ולא קשורה לביצוע העבודה או לתוצאות שהוא אמור לייצר בעבודה. בראש של בן דור ה-Y או בת דור ה-Y, נוכחות במקום העבודה לא שווה לביצועים בעבודה. נוכחות במקום העבודה לא שווה לביצועים בעבודה, או לא קשורה לביצועים של העובד או של העובדת. לכן יגאל חשוב לשאול את העובד שלך איזה סידור עבודה יהיה הטוב ביותר מבחינתו. ואז תסביר איזה סוג של הסדרי עבודה גמישים אתה יכול להציע לו, ואיזה אתה לא יכול להציע לו. למשל, יכול להיות שאתה פתוח לאפשרות שחלק משעות היום הוא יעבוד מהבית, וביתר הזמן יגיע למשרדים של החברה. או אולי בסדר מבחינתך שאפילו בימים מסוימים יעבוד מרחוק,
מה שחשוב במקרה הזה הוא להגדיר במדויק מתי אתה כן מצפה לו פיזית במשרדים של החברה. למשל, אתה יכול להגיד לו, בכל פעם שמתקיימת ישיבת צוות, אני מעדיף שתבוא פיזית לכאן ולא ננהל את הישיבה בסקייפ. או כשיש פגישות אישיות, אני מעדיף שיהיו פנים אל פנים ולא טלפונית או בדרך אחרת. שבו ותקבעו לכם את הגבולות המקובלים עליכם לעבודה מרחוק, וחשוב מכל זה להגדיר יעדים לביצוע ומועדים לדיווח על ההתקדמות, אפילו ברמה שבועית, כדי שאכן יהיה ברור לכולם מה נעשה בכל שלב, וכדי שלך כמנהל יש שקט נפשי שהעבודה מתבצעת בהתאם ליעדים שקבעתם מראש. אני מודעת לעובדה שיש ארגונים או תפקידים שההסדרים האלה הם כמעט בלתי אפשריים מבחינתם, למשל נציג שירות שהוא נותן שירות לקוחות פנים אל פנים או טלפוני. אבל גם במקרים האלה ראיתם בדוגמה של וודאפון שזה קורה, לפחות בחלק מהזמן. לי לדוגמה כבעלים של עסק יש כמה נותני שירותים שאני עובדת איתם, ואני יודעת שכשאני פונה לנציג שירות לקוחות למשל לגבי מערכת הדיוור שלי, הוא לא בהכרח יושב פיזית בחברה, אלא מדובר בסטודנטים שכל אחד נותן את השירות ממקום אחר, כנראה מהבתים שלהם, וכל עוד אני מקבלת שירות מצוין והשיחות מתקיימות ללא הפרעות או ללא רעשי רקע, זה ממש בסדר מבחינתי. ממש לא אכפת לי איפה נציג השירות יושב פיזית. אז איפה גמישות אפשרית אצלכם בעבודה? תרשמו לכם את השאלה שלי הזו ותענו עליה מיד אחרי הוובינר, כדי שתוכלו לאפשר לעובדים הצעירים שלכם את מה שכל כך חשוב להם. אז אני מקווה שזה ענה לך לשאלה, יגאל, ואנחנו נעבור לשאלה הבאה, שאלה של שי. שי שואל, מה עושים כשלעובד? בוער להתקדם הלאה, ואותו עובד אפילו שואל ישירות, כמה זמן ייקח עד שאני אוכל לעשות פה תפקיד אחר ולהתקדם לתפקיד ניהולי? אורית, אני מזכיר לך שלא כל הזמן מתפנים תפקידים בחברה, והקידום אצלנו הוא לא מהיום להיום. צריך לחכות, ולפחות לחלק מהעובדים העניין הזה בוער, ולא הייתי רוצה לאבד אותם לטובת חברה אחרת. טוב, שאלה ארוכה, אבל הבנתי את הכוונה. בעצם העובד בא ושואל איך אתם יכולים לדאוג לי לקידום בחברה, ורצוי מהיר. אני רוצה להתחיל לענות לשאלה עם דוגמה מחברה בשם אינובה, חברה בינלאומית שנותנת שירותים פיננסיים אונליין. החברה נבחרה להיות בין הראשונות בדירוג החברות שדור ה-Y אוהבים לעבוד בהן. אחת הסיבות לפופולריות שלה בקרב דור ה-Y היא העובדה שבחברה מעודדים עובדים לעבוד במחלקות שונות. למשל, אחת מרכזות הגיוס של החברה התראיינה למחקר וסיפרה שניתנים לה באינובה מגוון של הזדמנויות לקחת חלק בפרויקטים שלא מתקשרים ישירות לתפקיד שלה. אחד הדברים שהיא ציינה במחקר היא שעבודה בפרויקטים שונים נתנה לה את האפשרות ללמוד מיומנויות חדשות וטכנולוגיות חדשות. היא הוסיפה שהמנהלים באינובה רוצים שהעובדים יכירו את העסק או את החברה כמכלול, כלומר יכירו אספקטים שונים של הפעילות בחברה. כי בדרך הזאת דור ה-Y, בני ה-30 ומטה, זוכים להבנה מעמיקה יותר של איך החברה פועלת ולומדים גם על עצמם, כלומר משכללים את היכולות שלהם. תזכרו תמיד שקידום בעיני דור ה-Y הוא לא רק כלפי מעלה, אלא יכול להיות רוחבי, לתפקידים משיקים במחלקות אחרות בחברה, וקידום הוא גם למידה והתפתחות שהם עושים. ככה הם תופסים את הדברים, ולא רק מילוי של תפקיד ניהולי. לכן הבאתי כאן את הדוגמה של אינובה, ויש כמובן עוד הרבה דוגמאות כאלה. אז נכון שדור ה-Y, בני ה-33 ומטה, חסרי סבלנות בכל מה שקשור לקידום או להתפתחות אישית או מקצועית. ובזמנים האלה, כשהשינוי הוא הדבר הקבוע ביותר ושינויים קורים בקצב מסחרר, אז איטיות או מצב שבו אין התקדמות נתפסים על ידי החבר'ה הצעירים האלה כהליכה אחורה או אפילו כישלון. לכן חשוב להבהיר לעובד או לעובדים שלך מהם הדרישות כדי לעבור הלאה לתפקידים אחרים, מה הסיבות לדרישות האלה, ואיך אתה כמנהל מזהה את הפוטנציאל של העובדים ועוקב אחרי ההתקדמות שלהם בתפקיד כדי לראות את ההתפתחות שהם עושים ומה אפשר לתת להם בהמשך לעשות. תהיה מספיק שקוף לגבי אפשרויות הקידום או ההתפתחות בחברה, ואפילו באיזה טווחים של הזמן זה עשוי לקרות. תן כמובן טווחי זמן ריאליים. למשל, אתה יכול להגיד משהו כמו, יכול להיות שבמרץ ניכנס לעבודה עם לקוח חדש, ואנחנו מקבלים את פרויקט המחשוב של חברת X, ואז סביר שיעשה שינויים בצוות, והחליט מי לוקח על עצמו איזה תפקיד או איזה תחום אחריות. שוב, בהנחה שאכן זה הולך לקרות, השקיפות כאן היא הכרחית. אחר כך תציין מה הצעדים המיידיים שעובדים יכולים לעשות כדי לזכות בתפקיד כזה או אחר. איזה מיומנויות חשוב שעובד ישכלל או יאמץ, ואיזה מטרות לטווח הקצר הוא יכול להשיג בינתיים. למשל, להריץ יוזמה מסוימת שמתקשרת לדברים שאתם עובדים עליהם. זה ברמת הניהול שלך. ברמת הניהול הכלל ארגונית נקרא לזה, כמו בדוגמה של אינובה שהזכרתי אותה ממש עכשיו,
אפשרו רוטציה בין תפקידים. יש חברות שמאפשרות לעובדים החדשים רוטציה בכל 6 עד 12 חודשים. הרוטציה מתקיימת בין תפקידים באותה מחלקה או בין מחלקות שונות, כמו כספים, שיווק ופיתוח. כך עושה למשל חברה בשם אינטואיט. הרוטציה מאפשרת לדור ה-Y עניין, התפתחות וגירויים חדשים. מבחינתם המשמעות היא קידום. לכן הרוטציה מאפשרת לשמור על מחויבות גבוהה של עובדים וגם מכינה אותם לתפקידים ניהוליים בעתיד. בנוסף חשוב למפות את מסלולי הקידום וההתפתחות שאפשריים אצלכם בחברה, כלפי מעלה ולרוחב. זה תפקידה של מחלקת משאבי אנוש או פיתוח ארגוני בשיתוף שלכם המנהלים בחברה. תדאגו לכך שיהיו מכרזים פנימיים של משרות עוד קודם להפצה של המשרות ללוחות דרושים או למדיה החברתית. בנוסף הכרחי שיצא מייל או הודעה במערכת הפנים-ארגונית כל חודש על עובדים שקודמו מתוך הארגון. כלומר, חשוב לתקשר את הקידומים שנעשים בחברה כדי שכולם יהיו עדים להם, וזה ייתן הבנה שיש למה לצפות. ואשר למחלקת הדרכה, אז הכרח להבין איזה קורסי הכשרה לקיים בחברה תוך התחשבות בצרכים ובהעדפות של העובדים. ואני מתכוונת לקורסים מקצועיים וגם כאלה שקשורים להתפתחות אישית. כי דווקא כשמדובר בדור הצעיר יותר בעבודה, כשהם חושבים על התפתחות, הם חושבים גם על התפתחות אישית ולא רק מקצועית. ההתפתחות האישית יכולה להיות בין היתר באמצעות קורסים או הרצאות שלא מתקשרות או מתקשרים ישירות לתפקיד שלהם, כמו פוליטיקה ארגונית, או איך לנווט את הקריירה שלך בארגון, תקשורת בין אישית, פיתוח חשיבה יזמית, ועוד ועוד. תהיו אתם הקטליזטור, הזרז, להאיץ יוזמות כאלה בארגון, כדי לשמר את החבר'ה הטובים אצלכם, לדאוג להישגים טובים בעבודה ולהביא לשביעות רצון גבוהה. נקסט, בואו נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא של אביטל, זה שם בדוי במכוון כדי למנוע את הזיהוי שלה. היי אורית, אצלנו בחברה לא נהוג לתת בונוסים וצ'ופרים לעובדים לאורך השנה, ואם מישהו מקבל משהו אז זה נעשה בסוף השנה, ולרוב יהיו אלה מנהלים בכירים. אני מבינה מתוך ההרצאה שלך שהכרחי להקפיד על פידבק ותמריצים, אז חוץ ממילה טובה, מה עוד אני יכולה לעשות כדי לתגמל אותם ולגרום להם להמשיך ולהשקיע בעבודה, במיוחד לפני דדליין או כשנורא לחוצים עם לוחות זמנים. טוב, אביטל, אז לכן הציפייה של בני ה-30 ומטה היא להוקרה באינסטנט. דור ה-Y רוצים לקבל פידבק, וכשאני אומרת פידבק אני חותרת יותר לחיזוק חיובי. הם לא יכולים בלי זה, וההכרה צריכה להיות לעתים קרובות ובסמיכות לזמן ההשלמה של משימה או פרויקט. בונוסים שנתיים והערכות אחת לשנה נראים להם שיטות עבודה מה זה מיושנות, ולא עונות על הצורך שלהם בתמריצים מהירים. באחת מחברות ההייטק שאיתה עבדתי שמעתי אמירות חוזרות ונשנות מהעובדים וגם ממנהלים בחברה, שהחברה, נקרא לזה במרכאות, לא מפנקת. הכוונה הייתה שאין בה תרבות של הוקרה באמצעים שונים וחגיגה של הישגים. זו חברה גדולה ויחסית ותיקה. אחת ההמלצות שלי הייתה שמדי חודש יצא מייל מהמנכ"ל לכל העובדים והמנהלים בחברה, ובו יציין לשבח הישגים של עובדים מסוימים, כולל ציון של שמות של העובדים. הרשימה של העובדים הועברה כמובן אל המנכ"ל כל חודש מראשי המחלקות. אז הנה פרקטיקה פשוטה שניתן ליישם אותה באופן מיידי, לא כרוכה בתשלום וזורקת בוסט של גאווה למי שזכה לכך שההישגים שלו יצוינו בפומבי, ומשמשת מקור להשראה לאחרים. לצערי, ברוב החברות, תוכניות התגמולים לא עונות על הצורך של דור ה-Y למיידיות. אם זה המקרה אצלכם, וככה אני מבינה מתוך השאלה שלך, תהיי שקופה ביחס לזה מול העובדים שלך, ותשאלי את אותו עובד או עובדים איזה צורות אחרות של הוקרה או הכרה בהישגים שלהם היו רוצים שיהיו חלק מהעבודה שלהם. אולי תופתעי לשמוע שהיו רוצים למשל בתמורה להישגים שתינתן להם האפשרות להקדיש משהו כמו 7 או 8 שעות בחודש למיזם שהם רוצים לפתח בארגון. זה יוצא משהו כמו 2 בשבוע. שיתופיות היא שם המשחק, לכן תשאלי אותם מה יעריכו יותר. בנוסף, תחשבי איך בכל זאת אפשר לצ'פר אותם במסגרת התקציב שיש לך, או למחלקת משאבי אנוש, או למחלקת רווחה. יש תמריצים, צ'ופרים, שהעלויות שלהם נמוכות, כמו לכנס באחד מהחדרים, באחד מחדרי הישיבות, בשעות העבודה את כל הצוות או הקבוצה, לצפייה בסרט שבחרו, כולל פיצות ושתייה על חשבון הבית. זה כסף קטן, נכון? אפשר לכנס אותם לראות הרצאה אונליין, כמו אלה של TED, שמביאה משהו חדשני, מעניין, מעורר חשיבה, ואפילו תקיימו שיחה סביב העניין.
זה אומר לצאת מעט מהשגרה, זה מאפשר ניקוי ראש, מקרב בין אנשים שיושבים וצוחקים יחד על דברים שלא קשורים לעבודה, וגם נותן תחושה שהנה משקיעים בי אפילו אם זה בקטן. ייתכנו כמובן עוד שופרים בעלויות מצומצמות, כמו ואוצ'ר לארוחת בוקר או כרטיסים למופע. בנוסף, תראו איך ברמת מדיניות תוכלו לעשות שינויים שיתאימו לניהול במאה ה-21. למשל, אחת מחברות הייעוץ בתחום הטכנולוגיה שנקראת סונומה פרטנרס, ונמצאת גם היא ברשימה האקסקלוסיבית של חברות שדור ה-Y דרגו כמקומות שטוב לעבוד בהם, החליטה השנה לעשות שני שינויים כדי לשפר את הפידבק בחברה ואת שביעות הרצון של העובדים בחברה. השינוי הראשון היה לבטל את הערכות העובדים השנתיות. כן, מבטלים אותם לגמרי. במקום זה, העובדים מוערכים על בסיס הפרויקטים שהם מבצעים, בתום כל פרויקט, כדי לספק פידבק בזמן אמת. שנית, הם התחילו בסקר אנונימי, שנעשה אחת לשבוע, שנועד להבין איך העובדים תופסים את התרבות של החברה ואת הניהול בה. כל שבוע, העובדים עונים באופן אנונימי על שאלה אחת שנוגעת לחברה. השינויים האלה הביאו את המנהלים בחברת סונומה להרגיש טוב יותר את הדופק של החברה ומה צריך לעשות שם אחרת כדי להגדיל את שביעות הרצון של העובדים ובסופו של דבר את הפרודוקטיביות שלהם. תתחילו לטפטף את הרעיונות האלה אצלכם בחברה עד שיהפכו לחלק מהשגרה בארגון. כאמור, תהיו אתם סוכני השינוי. עוד ישתמע בסופו של הוובינר הזה כאילו אני מעודדת להפיכה בארגון, אז לא. רק לשינויים שיועילו לכם, המנהלים ולעובדים שלכם. בסופו של דבר, הארגון ירוויח עבודה הרבה יותר טובה ותוצאות משופרות. נעשה רגע הפסקה לכמה שניות, ואני רוצה שתקשיבו ברקע למילים של השיר של בוב דילן. אני אשמיע לכם אותו לרגע, ואנחנו מיד חוזרים לשאלות שלנו ולתשובות שלי. אז הנה השיר. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or sink like a stone, for the times they are a-changing. Come writers and critics. אז אני מקווה שהצלחתם לשמוע משהו מהשיר. השיר הזה אומנם נכתב לפני שנים, אבל רלוונטי גם להיום בארגונים. השיר מדבר על זה שהזמנים משתנים אז והיום, וכדי לא לטבוע במבול השינויים, תלמדו איך לשחות ולהביא אתכם ואת העובדים איתכם לחוף מבטחים. במקרה שלכם, לחברה שטוב לעבוד בה, ולתוצאות שאתם רוצים בעבודה שלכם. אז אנחנו ממשיכים עכשיו עם השאלות אחרי ההפסקה להתרעננות קצרה ולקצת קולטורה. אז בואו נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא של תמר. יש פה שאלה כזאת, איך מייצרים שיתוף פעולה בין עובדים ותיקים עם הרבה ידע לעובדים צעירים שרק נכנסים לארגון וחסרים את הידע? תמר מוסיפה, לפעמים הוותיקים מחזיקים את הידע אצלם ונמנעים מלשתף או משתפים קצת, והידע שלהם הכרחי להבנה ולקידום העבודה של הצעירים והחדשים. אוקיי. אז עכשיו השאלה היא הפוכה, בשונה מהשאלות הקודמות שעסקו באיך לנהל או להניע את העובדים הצעירים, פה תמר את שואלת על איך מניעים את המבוגרים יותר בחבורה לשתף בידע. אז קודם כל תמר צריך לקחת בחשבון את הזמן שנדרש לוותיקים ולחדשים ליצור אמון ביניהם, ובעקבות זה לשתף פעולה ולייצר תוצאות בצורה יעילה. אני רוצה לתת לכם דוגמה מלקוח שלי, מנהל פיתוח שהתחיל לעבוד בחברה טכנולוגית יחסית קטנה, ובה היו קבוצה של עובדים שהחזיקה את רוב הידע. אפילו למנהל, הלקוח שלי היה קשה בהתחלה לחלוב במרכאות מהם ידע שהיה הכרחי לעבודה שלו. כי הוותיקים החזיקו את כל הקלפים קרוב ללב. כשאותו מנהל התחיל לגייס עוד עובדים, וזה היה די בסמיכות לתחילת העבודה שלו בחברה, הקושי מול הוותיקים התחדד עוד יותר, כי הגיוס היה של בוגרי אוניברסיטת טריים, שלא היה להם הרבה במשותף עם הוותיקים, ונוצרו מהן שתי קהילות או קליקות נפרדות. כשברור שאי אפשר היה לעבוד ככה בצורה יעילה. בהתייעצות איתי, אחד הדברים שהוחלט עליהם היה לעשות מעין ויקיפדיה פנים מחלקתית בתחום המקצועי שלהם, סוג של מדריך עבודה שכולל מושגים ותהליכים חיוניים. וכל אחד מהעובדים היה רשאי לעדכן את הערכים, אחד מהוותיקים מונה כאחראי על הוויקיפדיה המחלקתית והזנת הערכים הראשונים, ובתחילה היו רק כמה ערכים בודדים בלבד.
המנהל שהתחיל מעט להבין יותר בעניינים, מוסיף כמה משלו והרחיב הגדרות, ופתאום כשהצעירים בחבורה התחילו לפרט על ערכים מסוימים או על תהליכי עבודה, הוותיקים שהיה חשוב להם לדייק את הידע, תקנו אותם, נתנו עוד דוגמאות, חלקו תרשימים, והידע התחיל להיות נחלת כל הקבוצה של הפיתוח וכבר לא התרכז רק אצל אותם ותיקים בודדים. אז זה היה אחד הדברים שעשינו, הנה עוד כמה דברים שנוסו בהצלחה. אחד הדברים הנוספים שאפשר לעשות במקרה הזה, הוא לאפשר לכל אחד מהעובדים להשמיע את קולו או את דעתו. תראו, אני לא יודעת כמה עובדים יש בצוות של כל אחד מכם, ועדיין אני מציעה לכם לקיים אחת לחודש פגישות קצרות אישיות, אחד על אחד, עם כל העובדים בצוות, ולא רק עם בני דור ה-Y. הצעד הזה יאפשר לכם להיות עם האצבע על הדופק של הצוות, להבין, מה קורה עם העובדים מתחתיכם, להברר רגשות, לשמוע, להשמיע, כך שכולם בצוות, כולל אתם, נתרמים משיחה כזאת. אז המלצה שלי כאן היא להיפגש עם דור ה-Y כל שבוע לשיחה אישית, ועם כל היתר אחת לחודש. עניין נוסף, או פרקטיקה נוספת שאתם יכולים להשתמש בה, היא לגלות את כל הקלפים. מה הכוונה? המפתח ליצירת קשרים חזקים בצוות ושיתוף פעולה הוא הנחת כל הקלפים של כל חברי הצוות על השולחן. משמעות הדבר היא חשיפת הכישורים, הניסיון, קשרים וכל דבר נוסף שכל אחד מחברי הצוות יכול לתרום לעבודה. אני מציעה לכם לקיים פגישה שבה תעשו סבב וכל אחד משיב לשאלה איזה ידע או ניסיון ויכולות הוא מביא לעבודה המשותפת, במה חברי הצוות יכולים להיעזר בו. תקפידו לרשום את זה כך שהדברים יהיו מתועדים במקום שבו כולם יוכלו לצפות במה שנאמר, למשל באיזשהו מסמך משותף. הבקשה מחברי הצוות לשתף את המחשבות שלהם לגבי יכולות התרומה שלהם לפרויקט או לצוות, מגבירה את היעילות של העבודה המשותפת. עוד דרך להגביר שיתוף בידע ושיתוף פעולה היא להקפיד על למידה משותפת. אתם יכולים לתכנן מפגשי למידה כשבכל פעם עובד אחר אחראי עליהם. העובד דואג להכין נושאים מרכזיים שיעביר לכם ואולי גם נושאים לדיון משותף. במפגשים האלה הכל נתרמים מהידע, הוותיקים והצעירים. דרך נוספת, הזכרתי אותה קודם בדוגמה, תיצרו ויקיפדיה ארגונית, תמנו את אחד מהעובדים להיות אחראי על הוויקיפדיה של הצוות או של הקבוצה או של המחלקה, ובמערכת ממוחשבת עדכנו ערכים ממש כמו בוויקיפדיה, אלא שהפעם הערכים הם נושאים, הגדרות ותיאורים שכל כולם נקשרים לעבודה שלכם. אגב, זה יכול להיות לעשות באמצעים מאוד פשוטים כמו גוגל דוקס, וכל הצוות, כל חברי הפרויקט יכולים לראות את העדכונים. אצל לקוח נוסף שלי צילמו עובדים מעבירים הדרכה קצרה על נושא אחד מתחום ההתמחות שלהם, וכך נוצר מאגר ידע אדיר שנגיש לכל אחד. היום זה אפשרי אפילו עם מצלמת האייפון או כל טלפון חכם אחר. זה תופח על השכם של הוותיקים כי הידע שלהם נדרש, מוערך, והם זוכים להיות באור הזרקורים ומנחילים את הידע שלהם הלאה. עוד שיטה להגביר את השיתוף בידע ואת שיתוף הפעולה בין הוותיקים לצעירים זה לאפשר מנטורינג בין קבוצות גיל שונות של עובדים, כדי להגביר את האינטראקציה בין הדורות השונים בעבודה. מנטורינג למעשה הוא תהליך חניכה, בו מנהל מנחה עובד צעיר ממנו על ידי העברת ניסיון, ידע פורמלי וידע לא פורמלי, כמו איך להתנהל בפוליטיקה הארגונית או איך לקדם את הרעיונות שלך ועוד. לדוגמה, באחד הארגונים הגדולים בארץ יכולים העובדים לחפש עבור עצמם מנטורים מתוך הארגון במערכת של מדיה חברתית פנים ארגונית, כשמחלקת משאבי אנוש לא מנהלת את הנושא של המנטורים, חוץ מלתת הכשרה קצרה, אני לא זוכרת אם זה בת יום או 3 ימים, בתחום למנהלים שמעוניינים לשמש מנטורים. פה אני מציעה לכם לעשות מנטורינג בין קבוצות גיל שונות, כלומר העובדים הצעירים יוכלו ללמוד מהניסיון והידע של עובדים ותיקים, ועובדים ותיקים יוכלו להיפתח לנקודות מבט או לפרספקטיבות רעננות או חדשות שמוצעות על ידי העובדים הצעירים יותר. הנה דוגמה לתהליך מנטורינג בחברה שמספקת שירותים טכנולוגיים ונקראת Exchanging. בחברה הזו לכל אחד מהעובדים החדשים והצעירים מוצמד מנטור ברמת הבורד, ממועצת המנהלים של החברה, והוא מסייע לעובד החדש להתקדם בתוך הארגון. מדהים, נכון? אז תאמר, לרעיונות נוספים אנחנו יכולות להיפגש לפגישת אבחון ולראות איך פרטנית אפשר לפתור אצלכם בעיות של חוסר שיתוף פעולה וזרימה של מידע. שאלה נוספת. מה עושים עם עובד שב-5 אומר לי שלא יכול להישאר כי קבע משהו לערב ואנחנו בלחץ לסיים עבודה עבור לקוח בלוח זמנים מאוד צפוף? מה זה אומר על העובד הזה ואיך מביאים אותו להבנה
שבאולינג עם חבר יכול להידחות, אבל זמן ההספקה שהבטחנו ללקוח לא יכול להשתנות, ועכשיו הזמן לתת את המקסימום גם על חשבון הזמן הפנוי שלנו. אוקיי, ויש פה עוד שאלה דומה לזו, מה עונים לעובד שמציע לדחות את הדדליין שנקבע לסיום העבודה של הלקוח שלנו. העובד מציע שנדבר עם הלקוח ונסגור איתו לוחות זמנים חדשים, כי אנחנו לא מספיקים להשלים את העבודה, במקום שהעובד יחשוב איך ומה לעשות כדי שהעבודה תושלם בזמן. אוקיי, יש פה שתי שאלות שנשמעות כשאלות פשוטות, אבל לא. כמובן התשובה שלי כאמור היא לא תחליף לאבחון פרטני והבנה של מה שקורה בפועל אצלכם, אני אתן תשובה כללית שאני מקווה שאכן תהיה תואמת למציאות שלכם בעבודה. מה שעובר לי בראש כשאני קוראת את שתי השאלות האלה כאן זה מה אתה או את עושים בניהול שלכם כדי להביא את העובד או את העובדים להבנה של חשיבות הדברים ולתחושה שאתם סומכים עליהם שהעבודה תעשה על הצד הטוב ביותר ובלוחות הזמנים שנקבעו ולא מה עושים עם העובד. תחשבו לרגע, מה עם שגרות הניהול שלכם? עד כמה אתם פועלים עם יעדים ברורים, יעדים רבעוניים ויותר מזה יעדים שבועיים ויומיים? עד כמה היעדים ברורים ואפילו מנוסחים יחד עם העובדים, תוך הדגשה של חשיבות ההשלמה של היעדים האלה בזמן. בנוסף, עד כמה אתם דואגים להבהיר לעובדים הצעירים את התמונה המלאה ואת הסיבה לחשיבות או לדחיפות של הדברים. למשל, מה ההסכם עם הלקוח, עד כמה מדובר בלקוח קריטי לפעילות של החברה, איזה השלכות יש במידה ולא עומדים בלוחות זמנים מול הלקוח, כמו השלכות כמו פגיעה במוניטין, עבודות אחרות שיהיו בסכנה, כנסות אולי שיוטלו, מה גודל הפרויקט מבחינה כספית ואיך הוא משפיע על החברה או על המחלקה. בנוסף, עד כמה אתם דואגים להעצים את העובדים, לתת בידם תחושה שאתם סומכים עליהם, שיצליחו למצוא פתרונות להשלמת המשימות, ועד כמה אתם נותנים להם את כל המידע, הכלים וההנחיות שהם צריכים כדי לעמוד במשימה. כל השאלות ששאלתי כאן כרגע הם למעשה הנחיות. אלה הדברים שאתם מצופים לעשות כדי שעובד צעיר לא יציע את מה ששמעתי מכם עכשיו, אז תדחו את לוחות הזמנים. וגם אם יש עובד שצריך לצאת ב5 ולא יכול להישאר כי לפעמים יש סיבות לגיטימיות, תנו לו את התחושה ואת ההבנה שאתם יודעים שבזמן אחר יעשה את המקסימום כדי להשלים את החסר. אולי בשעות הערב, אולי למחרת כשישאר אז עד שעות מאוחרות. תגידו לו את זה מפורשות. במידה רבה אנחנו מבהירים לו כך את הציפייה שזה זמן ההתגייסות למשימה, להפשיל שרוולים ולעשות את כל מה שצריך כדי לעמוד במשימה. מה שחשוב הוא שלא כל הזמן תפעלו מתוך נקודת מוצא של בהילות ולחץ. חשוב שתהיינה גם תקופות של רגיעה ועשיית העבודה מבלי לתת אינסוף שעות נוספות. אם קורה לכם הרבה שאתם נדרשים לכבות שריפות ולעבוד בלוחות זמנים מטורפים, תחשבו שנית איך אתם מתכננים את העבודה ואת מצבת כוח האדם שלכם. כי לצפות מבין דור ה-Y כל הזמן לפעול ממקום של בהילות ועבודה מסביב לשעון זו הפרזה ולא יעבוד איתם. ולא רק איתם, גם עם עובדים מגילאים אחרים, אלא שדור ה-Y מקפיד יותר מכולם על איזון בין העבודה ליתר תחומי החיים. אני רוצה לספר לכם על חברה בשם זאפוס. מי שמכיר את החברה ירים יד בבקשה. אני מזכירה לכם שיש לכם את האייקון של יד בפאנל שליטה שלכם. אני רואה שיש פה כמה אחדים. זאפוס היא דוגמה לחברת שירותים שהתרבות הארגונית שלה והניהול בה תואם את הצרכים והרצונות של דור ה-Y. זאפוס החלה את דרכה כחברה למכירת נעליים באינטרנט, אלא שמתחילת הדרך מנכ"ל החברה טוני הייש הגדיר את החברה כחברה שמוכרת שירות ללקוחות ולא נעליים, וההשקעה בלקוחות מוכיחה את עצמה כמשתלמת, כי 75% מההכנסות של החברה מגיעות מלקוחות חוזרים, זה הרבה. בזאפוס מאמינים שעובדים מאושרים מבטיחים לקוחות מאושרים, וסביבת העבודה של זאפוס היא מהנעימות והכיפיות שניתן למצוא, החל מהעיצוב של החלל, דרך האוכל וכלה באווירה. התרבות הארגונית של זאפוס מנוסחת באמצעות 10 ערכים, למשל, אחד מהערכים זה לספק וואו בשירות שאתם נותנים, או חבקו והניעו שינוי, אני קוראת לכם מתוך האתר שלהם. צרו כיף או הנאה ואפילו מעט אקסצנטריות בעבודה. ערך אחר שלהם זה היו הרפתקנים, יצירתיים ועם ראש פתוח. עוד ערך של זאפוס, רדפו אחרי למידה והתפתחות. ערך נוסף חשוב, בנו מערכות יחסים עם פתיחות וכנות באמצעות תקשורת בין אישית. ערך אחר זה צרו צוות עם גישה חיובית ומשפחתית, ויש כמובן עוד ערכים.
מדי שנה הם מוציאים ספר שכולו ציטוטים של עובדים לגבי הדרך בה הם רואים את ערכי החברה. הספר הזה הוא אחת מהדרכים של החברה להבטיח שהערכים לא נשארים סיסמאות ריקות מתוכן, אלא מתממשים בפועל, ביום יום שלהם. אז אלה היו רק חלק מהדוגמאות לדרך בה פועלת חברה שהצליחה להגיע לצמיחה שנתית של 30% ולהגיע למחזור מחירות של $1 ביליון, ביליון עם בית בהתחלה. ואני רוצה להתעכב על שניים מהערכים שלהם בהקשר של השאלה האחרונה לגבי עובדים שרוצים לצאת ב5, גם כשיש לחץ או דדליין, והערכים הם 1, בנו מערכות יחסים עם פתיחות וכנות באמצעות תקשורת בין אישית, ו2, צרו צוות עם גישה חיובית ומשפחתית. מסתבר שרוב העובדים בזאפוס רואים בעמיתים שלהם לעבודה חברי אמת, ויבלו עם עובדים אחרים גם אחרי שעות העבודה. עשייה משותפת, התגייסות אחד למען השני, ובוודאי פרודוקטיביות, עולים כשעובדים עם אנשים שאנחנו רואים בהם חברים, כי האמון והתקשורת גבוהים כך. אז הנה עוד דרך לייצר את המחויבות שחשובה לכם, והדרך הזו היא בין היתר לבנות מערכת יחסים או מערכות יחסים כנות, פתוחות, וצוות עבודה שהאווירה בו היא אווירה משפחתית. אוקיי, לשאלה הבאה. רוני שואלת, או שואל, אני לא יודעת אם זה בן או בת, אני בוחרת דווקא לענות בלשון נקבה, במקרה ומדובר בגברת ולא באדון. אז השאלה של רוני היא, קיבלתי הרבה ידע על דור ה-Y, כי עברנו סדנה שלך וקראנו את הספר שלך, עכשיו איך הופכים את הידע לשגרת עבודה, עם כל הלחצים וריבוי הנושאים שאנחנו מטפלים בהם ביום יום. שאלה מצוינת רוני. עושים את זה על ידי בייבי סטפס, צעדים קטנים. קחו את הספר לידיכם, והשתמשו בו כמו מדריך לעבודה. סמנו לעצמכם את הרעיונות שאתם חושבים שיעבדו בארגון שלכם, או עם העובדים שלכם, וסמנו ביומן מתי אתם מתחילים להטמיע את אותה שיטת עבודה או המלצה לפעולה. יש דברים שהם בגדר רוטינות, אז קבעו אותם כרוטינה ביומן, כמו פגישות אישיות מדי שבוע עם הכפיפים הישירים מדור ה-Y, וכל חודש עם כל יתר העובדים. ישנם המלצות אחרות שנוגעות לשינוי מדיניות כללית, והמלצות שמתייחסות לשינוי ה-state of mind, התפיסה שלכם כמנהלים. תחליטו איזה מהנושאים אתם מטמיעים החודש, וסמנו לעצמכם אבני דרך ליישום. תחליטו מי יעזור לכם בהטמעה מבין הקולגות שלכם או מבין העובדים שלכם, ואיך תהפכו את העניין לעניין שבשגרה. בכל חודש תבחרו נושא אחד שישפיע על העבודה שלכם, על הקידום שלכם ועל שביעות הרצון של העובדים והמנהלים שלכם, ואותו תיישמו בעבודה. כמובן שיש ארגונים שבוחרים ליווי או אימון של המנהלים אחד על אחד, ואז אני נפגשת מדי שבוע עם המנהל, ועובדים יחד על הבעיות הקונקרטיות שיש לו בצוות העבודה, ולפעמים גם מול ההנהלה הבכירה יותר. התהליך הזה מסייע להטמעה של הידע החדש על ניהול עובדים בעבודה היומיומית שלכם. אני עובדת עם מודל שאני פיתחתי וכולל אבחון של פערים בין הרצוי למצוי בארגון בהקשר של ניהול עובדים, דוח אבחון עם המלצות ליישום קונקרטי לכם, הנחיית מנהלים באמצעות מפגש בצורה של הרצאה או סדנה, ואחר כך למי שבוחר הטמעה של השינויים הנדרשים בעבודה אישית עם המנהלים. התהליך הזה מביא מנהלים להשיג את התוצאות שמצופות מהם בצוותי העבודה, תוך יצירה של יחסי עבודה טובים ושביעות רצון גבוהה, בלי ניסוי וטעייה ובלי לחצים מיותרים. טוב, אנחנו כבר קרובים לזמן סיום, אז לסיום כמה עובדות קצרות על דור ה-Y במקום העבודה. אני רוצה לספר לכם שבמחקרים נמצא ש90% מבני דור ה-Y רוצים שמקום העבודה שלהם יהיה מקור להנאה ומקור למפגשים חברתיים. והשאלה שלי היא מה הצוות שלכם עושה כדי לשלב הנאה בעבודה. 71% מדור ה-Y, כאמור בני ה-33 ומטה, רוצים שהעמיתים שלהם בעבודה יהיו כמו משפחה שנייה עבורם, בדיוק על זה דיברתי רק כרגע. וכאן אני שואלת, האם התרבות שלכם בחברה נותנת תחושה של משפחה? ואם לא, מה תעשו בעניין? 93% מבני ה-30 ומטה רוצים עבודה שבה יוכלו לבטא את עצמם. עד כמה זה מתאפשר אצלכם? 92% מדור ה-Y שנחקרו חשבו שהשכלה או לימודים בנושא יזמות הכרחיים בכלכלה החדשה ובשוק העבודה. בנוסף, 46% מבני דור ה-Y, כמעט מחצית מהאנשים שנחקרו, רוצים לפתוח עסק ב5 שנים הקרובות. איך תוכלו לרתום את הרוח היזמית שלהם לטובתכם ולטובתם?
עוד נתון אחרון, כ-80% מהם דרגו אווירת עבודה חיובית כחשובה יותר מגובה השכר שלהם. אווירת עבודה חיובית חשובה יותר מגובה השכר שלהם. האם במקום העבודה שלכם אתם שמים לעצמכם בעדיפות עליונה לפתח או לטפח אווירה כזו שהיא אווירה טובה או חיובית ומפרה? לסיכום, מהם הדברים שכל אחד מכם או אחת מכם לוקח או לוקחת מהוובינר היום? מה הפקתם מהוובינר כאן? איזה הבנות או רעיונות ליישום? אני אשמח שתכתבו בצ'אט או אולי אליי למייל, שתכף אני אכתוב לכם אותו גם כן בצ'אט. עכשיו הזמן שלכם לפעול, ומה שיותר מהר יותר טוב. מה הלאה? מי שמעוניין לקדם את עצמו ולקדם יותר את העבודה שלו, מוזמן להעמיק את הידע על ידי הספר שלי דור הפייסבוק. בספר אתם מוצאים מידע עדכני ומעשי על איך להביא לתוצאות יוצאות מהכלל בעבודה עם עובדים צעירים. ככל שיותר מנהלים בחברה משתמשים בידע הזה, כך קל יותר לייצר תרבות עבודה של שיתוף, הנאה ופרודוקטיביות גבוהה. מוזמנים להיכנס לקישור שמופיע לכם על המסך, אשלח לכם גם את הקישור בצ'אט. הנה כמה מהדברים שכותבים על הספר, אנשים שקראו ומומחים שונים שהחוו דעה. למידע על הרצאות וסדנאות או ליווי אישי על איך לקדם את עצמכם ואת העבודה שלכם בעולם העבודה החדש, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר טלפונית, מיד אני אשלח לכם את המייל שלי. אני מאוד מודה לכם על הזמן ועל ההקשבה, ומאחלת לכם בהצלחה רבה. עכשיו אני אמשיך להשמיע לכם את השיר של בוב דילן, והוא ילווה אתכם ככה עם סיום הוובינר שלנו, להמתיק לכם את המשך היום. שיהיה לכם יום טוב. Prophesize with your pen and keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin. And there's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win, for the times they are a-changing. Come senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled. There's a battle outside that is raging. We'll soon shake your windows and rattle your walls. For the times they are a-changing. Come mothers and fathers throughout the land, and don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. Your old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can lend your hand, for the times they are a-changing. The curse it is cast. The so on now will later be past, as the present now will later be past. The order is rapidly fading, and the first one